צריכים לדעת להעריך שגיל של התורה בהפקרות השיניים החותכות. עכשיו אתם רואים שצריך להידעת, היא משתוללת והיא לא קשורה מאוד חזק. אתם תכף תעשו את זה בעצמכם, אז תוכלו לראות, יש לנו מבנה בבסיס הלשון שלה, שאנחנו למשל מפעילים מגנטים לעגלות כדי למנוע מחלה. ברוב המקרים של תחלואת גופים זרים זה בעקבות המלטה, סמוך להמלטה, מעצם הכיבוסים והלחץ שנבנה בתוך הבטן כשהפרה לוחצת על מנת להמליץ, אז עלולה להתבצע אותה דקירה של חוץ מסכתי שנמצא בתוך הרטיקולום ולגרום לתחלואה. זה המגנט החדש. אלה מגנטים שהושאו בנתיחה שלאחר המוות או בבית מטבחיים לאחר שפיכה, שחיצה, כל מיני מסמרים שנצמדים לתוך המגנטים. צריך להיות מוכן עם המקשיב כבר, איך שהיא פותחת את הפה תוך כדי, כי לא תמיד היא תעמוד איתך מוכנה ל... אז ביד הזאת אתה תמיד חופש את המקשיב ואז הוא משתנה את ההחלטה ומתנה את זה, רק לא לעזוב את המקשיב או אם עכשיו היא מתנגדת את העובדה. אני צריך לדוח, אתה לא צריך להסתכל, אתה צריך להרגיש.